התחלנו לבנות את הסוכה. האמת שהשנה בחרנו לשים אותה כאן. למה אלה שמנו אותה כאן ולא שמה למשל? כי שם זה הביתה. מה הקשר? אבל יכולתם לשים את זה פה, לא? לא, אסור לשים את הסוכה מתחת. זה לא ממש תקרה אבל פה. זה תקרה עם חורים. ויש לנו גם את הנדנדה. הבנתי. ליד הבית של נבי נב. בכל מקרה, רונית, זה לא כזה משנה. כן? כי גם אחר כך אפשר להסיז אותה. יאללה, בן בוא, תעזור לי עם זה חמוד. יש לך פה, אני רואה שני עוזרים. כן, ברור. בן ואלה, איפה העוזרת השלישית? היה עוד אחד, אבל היא ברחה, לא יודע איפה היא. הלכה להתארגן ולהתייפייף. כן, להתאפר, לבנות את הסוכה. צריך להיות יפים לקראת הבנייה. מתי מסיימים? אלה, רק התחלנו, לפני שתי דקות בדיוק. אלה, את יודעת איך פעם היו מקימים סוכה? היו הולכים, חוטבים עצים, קרשים, ענפי דקל. זאת סוכה שהיא חצי מוכנה, ואת החצי השני אבא מרכיב. וגם נראה לי שהקישוטין השנה אני גם מרכיב. אלה ברחה למסגן. הופה, בנצ'וק. אבל רגע, בן, זה עתיקה. כל הכבוד, זה הסכך, בן, זה בסוף. זיק. נשוף בגזר. נשוף. לא, ותתקן. הופה, הגזר יצא. בן, תביא הסיכונים, יאללה, קדימה. ואתם בבית תכתבו לי בתגובות מי אוהב לבנות סוכה. אני ממש אוהב לבנות סוכה. ובינתיים פה רונית מבשלת. רונית ומיה, אתה מתכוון? רונית ומיה, כל הכבוד, מיוש, מהממת. עזרה לי חבל על הזמן, אני מכינה קרפ הלך לאמא שלי הפולניה. רגע, סליחה מיה, מה זה? למה את לא מחכה לכולם? כי אני רוצה לאכול מהר כבר, אין לי כוח לחכות. תעבור זמן זמן. וואי וואי וואי, איזה אסדו. תקשיבו, מי שאוהב בשר זה אימא לה ואבא לה. הנה, גם ניקו פה בוכה. הנה, אפילו ניקו רוצה, נראה מעולה. זה אחרי 10 שעות בתנור. הנה, הסתכלו איזה יפה, עם כל הקישוטים. ניקו כבר הראשון כאן בסוכה. איך מתקדמים כאן? עם הקישוטים. חצי כוחה. רגע, רגע, רונית, רונית, למה את צועקת? רונית, נו, פה אנשים ישנים, נו. מחליף את אבא שלו. אלה פה הכינה מה? מה זה אלה? שרשרת? כן. גם עזרתי להכין את הכוכב. אלה רוצה לשבור סי גינס, עכשיו זה לא הגומילום, השרשרת הכי ארוכה, נכון אלה? אז אלה, את הולכת להיות כאן כל הלילה, את מכינה שרשרת עד מחר בבוקר? כן. מחר אין בית ספר. הילדים מאוד עצובים שהם לא בבית ספר. לא, אנחנו מאוד עצובים שאנחנו בבית ספר. וואו, זה הכוכב המפורסם של רונית. כן. אתה פה, אבל אמא, בכל חג את לא זוכרת את זה. אתה מצווה בסופו. נו, תראי את שלך. יופי, מהמם. יפה. חברים, תקשיבו, אנחנו הגענו עכשיו לסינמה סיטי בראשון לציון. זאת ההופעה השנייה שלנו. בואי מיוש, מיוש. הנה, תסתכלי פה כמה מקום יש. יש פה, זה 600 אנשים. כמה אנשים יהיו היום? כן. 600 אנשים, הכל סולד אאוט, לא נשאר אפילו מקום אחד. אנחנו ממש ממש מתרגשים. אלה, את באת מוכנה היום? אימא. אלה מוכנה, יופי, לא לי. הילדים קמו בערך 5 דקות לפני. אנחנו רבע שאנחנו לא מהמשכימי קום. אבל בסדר, הקהל מאיר אותנו. יואו! קהל מאוד מעורר. בחוק שאף אחד לא יודע את זה, וזה בשושו זה בינינו בקס, שווארמה בכל סוף יום. אנחנו בוחרים את מנהלי המופע לפי המקום של השווארמה שהם לוקחים אותנו אחרי המופע, הבנתם? טוב, אלולי, תדברי, אז תגידי משהו. שלום. בואו תגידו ביחד, אולי יגיעו משפחת יופריו כדי שיהיה... אלה, את יכולה להתעורר לבד או אנחנו צריכים להשתמש באלימות? מה את אומרת? נראה לי צריכה כוס בוט. אלימות? כולם ירביץ לאלה כאן! לא, לא, לא. נכון. בריונות בכלל, לא רשת רק. אני לא מגישה את זה. די, די. כולם אלה! די, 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 די. ואתם בבית, לא לשכוח לתת לייק גדול לסרטון, להירשם לערוץ שלנו ולהפעיל את הפעמון, זה סופר חשוב לנו כיוצרים, וגם לא לשכוח להירשם לאינסטגרם, לטיק טוק, וכמובן לקבוצת וואטסאפ שלנו, זה לצופים הכי נאמנים, אנחנו מעלים לשם מלא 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 תוכן. אבא! אבא! רגע, אני לא רואה עכשיו. אבא! מה? אבא! אבא, רגת אותו! אבא, תגיד אותו! הנה, בן ישכח. אני נשארת פה. אני אשאר איתך. עכשיו
לפה, אנחנו עושים וידו ג'וקים. לא רואה שאין ג'וקים. ואם היו, אז לא שאכל אותם כבר. אני אכלתי אותם. וידו. הם המון חלבון, חלבון זמין. אכלתי פה את כל הג'וקים. ככה אנחנו בוחרים את השחקנים שאיתנו. לא אכלתי לשם אותם. אם הם בוחרים ג'וקים, הם איתנו. יש פה אחד! לא! יש פה אחד! אבל זה קטן, זה קטן. לא יש קטן! רגע, אני אוכל אותו, אני אוכל אותו. תעבוד. לבריאות. חלבון סמין בן, תלמד את זה. אם אתה תהיה פעם בהישרדות, אתה יכול לאכול ג'וקים, זה בריא. איפה הוא? אימא לב! מורת! זה פעם מחקר באמת, למה אנחנו פוחדים מג'וקים? זה משהו קדמוני, קדמוני, קדמוני. אין סיבה לפחד מג'וקים, פשוט אין סיבה. הם גם טעימים. טוב, כמו שהצופים שלי יודעים, אני לא יודעת שני דברים. אחד זה לשרוק, שתיים זה לנפח בלונים. כאן בהצלחה. אבל זה רק לנשוף. כן, רונית. אבל אני לא יודעת לנשוף. רונית, תגיד. תנפח. די! יצאתי פה, מה זה? Got the boombox blasting and we're just laughing. The neighbors try to shut us down. But you know they can't blame us for acting shameless. Now we just like to have some fun. We're just like ooh, ooh, ooh. We don't worry about tomorrow. We just ooh, ooh, ooh. What we wanna do tonight. Before we all grow old. So don't tell. All we wanted is to be free. We don't wanna be like you. Oh, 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 oh. You see, we just like a little crazy. And we're following the heartbeat. היי, בולוג? אז זאת מישל, איזה הופעה מספר את פה שלנו? מרשם. אבל מי סופר? תמיד כיף. ותמיד כיף לראות אותך, ממש. נהנית מההופעה? תודה. סיימנו! רגע, התחלנו, התחלנו, התחלנו. אבל... זה כן בתשלום. כן, התחלנו בתשלום. טוב, נו, יאללה, נו. למחרת. אז אחרי הרבה, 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 אבל הרבה זמן, סוף סוף, מי הולכת להסתפר? מיה, כמה שנים עוד לא הסתפרת בנך? עזבי את הקצוות שאימא ואבא עושים, whatever. אז למספרה לא הלכתי, נראה לי לפחות איזה 6 שנים. אולי תעשי קרה. וואו, ג'ונתן, אבא, אני רק כמו דורה. ממש לא. לא, דורה יפה. אז רגע, מה את רוצה לעשות בדיוק? מיה, לא משנה מה את תעשי, את תמיד תהיה יפה. ממש יפה. גם אם תהיה לך קרחת לצורך העניין, אל תעשי קרחת. ובוש קקי על הראש, את גם תהיה יפה עדיין. ג'ונתן. פחות, אבא. פחות, פחות, פחות. הנה, אנחנו כבר מגיעים, ואני מסוברת. רגע, מי יש, מה את רוצה? וואי וואי וואי, איזה תספורת! למזלנו פה אנחנו אצל ארז, האלוף. ארז, תקשיב, 6 שנים שהיא לא הייתה במספרה, אז יש לך חירות מאוד מאוד גדולה כאן. מה? בלי לחץ, בלי לחץ. אתם בתי יפה, כל אלה. זה נכון, נכון. זה בדיוק מה שאמרנו בדרך.
טוב, מיה, בהצלחה. אני יש לי טראומה מספרים, כי אמא שלי כשהייתי קטנה הייתה לוקחת אותי, היא אומרת לי קצת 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 והייתי יוצאת עם קרה. לא, החלום שלי היה לעשות קוקו. אני יכול להבטיח לך דבר אחד. כן. זה אני בא ואני אומר לילדה, מה את רוצה? את יכולה להגיד לי, שמע, אני רוצה תוריד לה עד פה, והיא תגיד לי, תוריד לי עד לפה, אני אשיב לה. כי אני לא רוצה לעשות את הטראומה. לא, אבל תמיד ספרים עושים עד לפה ואז עושים עד לפה. ספר, זה לפני שאני אמרתי, ספר טוב, הוא יקשיב לך. טוב, אני אבל לא שהוא ירוויח אותך או שיפסיד אותך ועושה טראומה. סקרנית לראות את התוצאה, מיה. יאללה, סגור. בהצלחה מיוש. לא, מיה. זה מזכיר לי ממש עכשיו שמיה, תקשיב, שמיה נולדה, היא נולדה עם קרה, ממש מלא מלא שיער, הייתה כל כך יפה. התינוקיה שאלו אותי אם הוצאתי אותה מהמספרה, איך שהיא יצאה מהבטן, כן? מיה בלחץ, מיה בלחץ, מכירים אותך מיה. זה תספון. וואה, מיה! יו, תקשיבי! מיה, הכל יפה, לכן... תקשיב, תספורת יפה, עשית עבודה טוב, אבל הכל יפה למיה, זה לא חוכמה ממש. נייס, מהמם. מהמם, ממש יפה. תטרפי מה שהיה לי. כן, היה ארוך מדי כבר, אבל אחלה עבודה, יופי, ממש יפה. תתחדשי. תתחדשי מיוש. יאללה, מה נשמע?